את מסלול הטיול שלנו התחלנו בעצם בעיירה ירוחם. חצינו אותה בכיוון מזרח ברחוב הראשי שלה ויצאנו אל כביש פרטי צר ומפותל מאזור התעשייה של ירוחם במעלה רכס חתירה. כאשר הכביש הזה מתפתל ועולה ברכס חתירה, וכאשר אנחנו עולים במעלה הכביש וממש מגיעים לאזורים הגבוהים של רכס חתירה, ממש לפני ראש הרכס נראה שלט שמפנה אותנו שמאלה להר אבנון. הר אבנון זו אחת מנקודות התצפית היפות ביותר שאפשר למצוא על המכתש הגדול. מומלץ מאוד להיכנס בדרך האפר, היא מתאימה לכל רכב, להגיע אל הר אבנון, ומהר אבנון נשקף נוף יפה יפה. מיד שגומרים את הירידות לתוך המכתש הגדול מהר אבנון, אנחנו נבחין בשלטים שמפנים לדרך אפר ימינה, שיצביעו לכיוון מעלה אברהם ואל העצים המאובנים. נרד בנסיעה קצרה, או שנחנה את הרכבים לצד הכביש ונלך ברגל כ-150 מטרים, ונבחין מצד ימין בעצים המאובנים. בתקופות הקדומות, בתקופה שנקראת הקרטיקון התחתון, בעצם הסביבה היא סביבה יבשתית של דיונות חוליות. זו תקופה שהיה בה הרבה גשם. ישראל הייתה ממוקמת ממש באזור קו המשווה באותם הימים, כלומר הרבה גשמים. הגשמים האלה אפשרו צימוח של עצי ענק. היה פה בעצם ג'ונגלים. שרידים מהג'ונגלים האלה אפשר למצוא בדמותם של המאובנים היפהפיים, הענקיים, של גזעי העצים מאותה התקופה. אנחנו ממשיכים, חוזרים לרכבים וממשיכים בטיול שלנו ומתקרבים אל המוצא מתוך המכתש החוצה. הדרך כאמור חוצה את המכתש הגדול ויוצאת. רגע לפני שנגיע למוצא, נבחין בשלט גדול ובולט שמפנה אותנו לחניון יום מסודר עם שולחנות ופחי השפעה. החניון הזה מפנה אותנו בעצם אל החולות הצבעוניים. החולות הצבעוניים הם רק קטע מהחולות הרבים שנמצאים בתוך המכתש הגדול, אלא שכאן מותר למטייל לבוא ולאסוף לעצמו קצת חולות ולקחת כמזכרת הביתה. ביציאה המזרחית מהמכתש הגדול יש לנו שם כמה אפשרויות למסלולי טיול. המסלול הראשון נקרא סנפיר הקטן, שהוא פשוט מטפס לאורך הקיר המזרחי של המכתש, עושה איזושהי תצפית ויורד חזרה ומסתיים בחולות הצבעונים שהיינו בהם. מסלול נוסף זה כאשר אנחנו יוצאים מהמכתש, וכשאנחנו יוצאים מהמכתש הדרך הטובה ביותר לדעת שאנחנו כבר מחוץ למכתש זה בעצם כאשר חוצים את מסילת הרכבת, את גשר הרכבת הבולט. כאשר אנחנו יוצאים מהמכתש, מגיעים לצומת T, פונים לכיוון ימין למפעלי אורון וצין, אחרי 200-300 מטר יש הפניה שמאלה אל עין יורקעם. אם נביט מערבה לכיוון המכתש, אנחנו נראה הר גבוה שהוא קיר המכתש, הפעם מבחוץ, בעל צורה משולשת שמזכירה סנפיר. זה הסנפיר הגדול, וגם הוא מסלול טיול שהולך מעין יורקעם, מטפס לסנפיר הגדול, יורד לסנפיר הקטן ומסתיים בחולות הצבעוניים. כך שבעצם באזור המזרחי הזה של המכתש הגדול ישנם כמה אפשרויות טיול. אפשרות טיול נוספת היא ללכת מעין יורקעם, להמשיך מזרחה בנחל חתירה, להגיע אל מעלה פלמח, אזורי תצפית יפים, ובעצם להמשיך במורד נחל חתירה, לפנות שמאלה בנחל ימין, לעלות בנחל ימין, מעלה ימין, גבי ימין, גבי מים יפים, ולסיים בעצם במישור ימין
על הכביש שהולך לכיוון מעלה הקרבים. אז באגן הזה יש לנו, אם כך, כמה אזורי טיול, כאשר עין ירוקי עם ללא ספק היא אחת מהפנינות היפות בתוך מרחב הטיולים הזה. עין ירוקי עם, למרות שהוא נקרא מעיין, הוא בעצם ספק מעיין. אנחנו סבורים שהוא בעצם גב. כלומר, לא ממש יש נביאה של מים מתוך הקרקע, אלא מי שיטפונות נאספו בתוך בורות הסלע ונשמרים שם כגב. עין ירוקי עם הוא מקום יפה ומיוחד ששומר מים במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, ועל כן מהווה מקור מים חיים במדבר, ומכאן כוחו הרב.